יש פה אנשים מצפון הארץ, מדרום הארץ, מחברון, מרמאללה, מבית לחם. זה בעצם סוג של מיקרוקוסמוס, של שלום, שאפשר לראות אותו, מתחיל להתגשם. כל מי שמאמין שדרך עבודה פנימית אפשר להביא שלום נמצא כאן. אם אני רוצה לראות שלום בעולמי, אני צריכה לעשות שני דברים. להפסיק לזרוע זרעים של אלימות, כולל במחשבתי, ולהתחיל לזרוע זרעים של שלום ושל אהבה ושל קבלה. וזה מה שאנחנו לומדים בדתות וגם בדת היהודית, ששלום היא קודם כל מידה פנימית שהאדם חייב להתאמן בה כל יום. הוא לא מספיק שאני מרגיש בשלווה ויש בי חמלה, ואני צריך להביא את החמלה הזאת אל הצד השני, כדי שירגיש באמת שאני נוהג בו בחמלה ובאהבה. מרגש מאוד לפגוש כל כך הרבה מנהיגים רוחניים מכל כך הרבה זרמים ודתות שמגיעים הנה ורוצים ביחד לראות איך עושים את זה. Мне кажется, что именно здесь есть центр, из которого мир начнет распространяться по всему миру. שאנחנו משחררים את האני ושלי ושלי ושלי, אנחנו יכולים לגעת קצת באלמנט הרוחני, ושם אנחנו יכולים להיפגש. אני רוצה להכיר עם אמלי, שאני בדינה, אנחנו נחכה על לוחה האוול, אנו עדים לנדור על הארד הסאב. فנחנו جئنا من مسافة بعيدة لأن נראה אנו هذا الأمر جدا جدا له مستقبل. אני חושבת שזה מאוד חשוב שיהיה פה נוער מהבחינה הזאת של אנחנו סוג של דף נקי, אנחנו דור העתיד, אי אפשר להתעלם. אז אם אני רוצה להפסיק לזרוע את הזרעים שמייצרים מלחמה ואלימות, אני צריכה תודעה מאוד חריפה. כדי להשיג מיינד כל כך חריף, אנחנו צריכים לשבת, לעשות את העבודה שלנו במדיטציה. אז זה אספקט אחד שלי. וכמו שהכינוס הזה נוצר מהלב של האנשים שנפתח עקב הלימוד והתרגול שלהם, הפוטנציאל להמשיך לעשות אותו דבר בקנה מידה הרבה יותר גדול ולהגיע להרבה יותר אנשים, זאת המטרה השנייה שלנו. כל אנת התגייר אלדי תרוד אנטרו פי לעלם. בזה אנחנו מאמינים, זה אנחנו הולכים לעשות. אם אנחנו נעשה את עבודת השלום שלנו, אי אפשר יהיה לעצור את השלום. זה לא עניין קטן להקים מרכז כזה. 100 אנשים לא יכולים לבד להרים את זה. אנחנו צריכים את עזרתכם.